אנחנו ממשיכים, כן, הגענו לעניין של הלייזר. כן, אז אני אומר, כהסבר ללייזר, לזה שלא צריך לייזר, באחד ההסברים היה שסך הכל אנחנו, יתקפו אותנו בגרדים, יתקפו אותנו ברקטות של 220 מילימטר, והרקטות הן מעטות מאוד, והן לא מדויקות. בזמנו היה שיעור הפספוס שלהם 80%. 80% לא מבית. אם אתה יורה על מקום כמו קריית שמונה, או מקום כמו אשקלון, אז 80% מהרקטות הן כל כך לא מדויקות שהן לא יפגעו בתוך העיר ולא צריך ליירט אותן. אז אמרו במצב הזה, אנחנו צריכים טילים נגד טילים, זה לדעתנו אולי טוב לפרנסה, כמו שדיברנו על זה קודם. זה טוב לפרנסה. ואז לא צריך לפתח את הלייזר. עכשיו, הלייזר עצמו, כרעיון, מה זה הלייזר? זה העברת אנרגיה ישירה. אתה לא לוקח איזה משהו בגודל של משאית, ומעיף אותו, ויש לו הרבה מכשירים אלקטרוניים ומנועים רקטיים וכל מיני דברים כאלה, ועולה המון כסף, אלא אתה עושה העברת אנרגיה ישירה, זה כמו פנס. אבל הפנס הזה, בניגוד לאור שמתפזר לכל העברים, הפנס הזה יוצר קרן אור, זה נקרא בפיזיקה קוהרנטית, זה יוצר קרן אור שפוגעת במקום אחד, במקום מדויק. יש לה התפשטות, אבל היא מאוד קטנה, יחסית. ודבר כזה, הוא לא עולה כסף. כמו שאמר בזמנו ראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט, שגם ישבתי איתו, וגם אמרו אחרים, קרן הלייזר, כמה היא עולה? 10 שקלים? $10? זה לא משמעותי, כן? לעומת המיליונים. ויש לו עוד יתרונות. קח בחשבון שביום רביעי כשנגיע דיון, יהיה שם מוטי שפר שטוען שטכנולוגית זה בלתי אפשרי, אז תתכונן לסתור את דבריו. אני מוכן, בהחלט. אוקיי. בהחלט, דרך אני אגב, רק אני אזור. ראיינתי אותו איזה 12 פגישות לפני שנתיים שלוש, אתה שמעת אותם את השיחות שהיו לי איתו? יכול להיות שאחת או שתיים שמות. אתה יודע כן. מה, אני אשלח לך אחרי זה בקישור את הקישור, את הפלייליסט של כל השיחות שלי עם מוטי שפר. כן. אני לא אענה עכשיו לטענות של מוטי שפר שאני טוב, מכיר אותן, זה אבל אני טענה רק... שתיפגש איתו, כשניפגש ביום בדיוק, יום אבל רביעי. אני רק אציין דבר אחד. הלייזר לא פותח רק בישראל. הוא פותח בישראל, דוקטור עודד עמיחי יש תרומה אדירה בעניין הזה, כבר בסוף שנות ה-70, ולמעשה היינו כבר בשנת 82 במצב שהיינו יכולים לייצר מתקן לייזר רציני, אבל הלייזר פותח במקביל גם בארצות הברית. תדע לך שכשאני למדתי באוניברסיטה בירושלים בשנות ה-60, בין היתר התפרנסתי כעוזר לדובר האוניברסיטה, ואז ראיינתי איזה פרופסור שפיתח לייזר, אני לא זוכר את שמו, אם אתה חוקר, אז אולי אתה יודע מי זה. וכבר אז הוא דיבר על זה שאפשר להגיד שזה יהיה בעתיד, ואני, ובתור אחד שעבד בדוברות האוניברסיטה העברית, אני שלחתי לכל העיתונים איזה ניוזלטר על הנושא הזה של הלייזר כבר בשנות ה-60. כן, קודם כל באמת הלייזר זה אחד ההמצאות הגדולות של המאה ה-20, ובטח בהחלט, וכולנו נתקלים בלייזר גם בשימושים הקטנים, היומיומיים, של ניתוחי עיניים, של ניתוחים בכלל, של מכשירי מדידה. היום אם מישהו בא אליך הביתה, אז הוא מודד את הקירות עם לייזר, וכל הדברים האלה. זה מוצר מופלא, הישג פיזיקלי עצום, וזה למעשה היה אמור להיות התשובה רעיון הזה שהטילים, בעיקר לרעיון הכלכלי, אלה שפיתחו את הלייזר אולי לא כל כך אנשי כלכלה, אני יותר, הם לא אנשי כלכלה, אבל למעשה שם המשחק היה לייצר אמצעי יעיל, זול, ובעיקר זול, אמצעי זול שאתה יכול לעמוד בו במלחמה, כן. אני תמיד מקביל את זה כשאני מסביר לאנשים שאם מחיר החלב היה 100 שקל לקרטון, ולא כמו שהיום, אז אנשים היו שותים אולי רבע מהכמות חלב שהם שותים היום. זה אותו סיפור, זה תמיד בכלכלה יש עניין של cost effective, של מחיר. אז זה למעשה היה חלק מהדיונים. עכשיו, מה שקרה בתהליך,
והסביר אצלך חבר שלי שהוא גם כן היה היועץ הכספי לרמטכ"ל, אולי היועץ האגדי הכספי לרמטכ"ל, ומנכ"ל משרד הביטחון, תת-אלוף צבי שור. כן. צביקה הוא חזק מאוד, ואגב הוא התחיל בתור קרבי בחיל הים, אבל הוא הגיע תגיד לי, לסיפור למד הזה. יחד איתי, אבל הוא כבר מזמן, למד יחד איתי כלכלה אחד שהיה גם יועץ הכספי, ראובן, אני לא זוכר את המשפחה, הרשקו, אתה הכרת ראובן הרשקו אחד? השם מוכר לי, אבל אני לא מכיר אותו אישית. הוא צריך להיות הרבה לפניך, הוא צריך להיות בן 80 היום. כן, גם צבי שור כבר בן 80. כן. כן. אז זהו, אז למעשה, כמו שאמרתי, אז הרעיון היה רעיון כלכלי, אבל מה שקרה, שהלייזר, ובזה צביקה מתמצא אפילו יותר ממני, למרות שגם אני יודע את הפרטים, החליטו לא בישראל משיקולים, לא יודע מאיזה שיקולים, החליטו בשנות ה-80 לא להתעסק עם הנושא הזה. למרות שמדינת ישראל השקיעה בזה הרבה מאוד כסף, שמעון פרס, שהיה איש חזון בנושא של פיתוח אמצעי לחימה. יש לפרס אולי כל מיני מגרעות וכל מיני דברים כאלה, אבל בנושא של פיתוח התעשייה הביטחונית ואמצעי לחימה, הוא היה מספר אחד. והוא הביא, דיבר עם עודד והביא כסף מארצות הברית כדי לפתח את הנושא הזה. והחליטו לא, ואחר כך מה זה האמריקאים... החליטו לו? הרי צבי שור סיפר לי שהחבר'ה האלה מאמריקה היו מוכנים בחינם לתת לנו את זה. לא, אז אני דיברתי על הגלגול הראשון של הלייזר. כן. הגלגול הראשון של הלייזר, שאנשים לא יודעים אותו, הוא היה כבר בתחילת שנות ה-80. כן. ורפאל החליטו שהם ירוויחו יותר מטילים, מי ירוויח מלייזר. לעודד עמיחי יש סיפור מעניין של פגישה שהוא נפגש עם העוזר המיתולוגי של בן גוריון, שבכלל לא הבין בטכנולוגיה ובביטחון, אבל הבין באנשים. איך קוראים לו? נו, עזריאלי? עוזיאלי? כן, אני יודע מי זה, כן. חיים ישראלי. חיים ישראלי, כן. חיים ישראלי. וחייב, הוא הסביר לו שעתיים, שעתיים על הלייזר ומה הלייזר עושה ואיך עושה. הוא אומר לו, בחור צעיר, אני לא מבין כלום ממה שאתה אומר לי. כמה עולה עד הגשפט הזה? כמה עולה הלייזר הזה? הוא אומר לו, לא עולה כלום, הקרן לא עולה כלום. אז הוא אומר לו, יזרקו אותך פה מקומה שמינית. וזה היה ככה. ומה אתה רוצה, שהם יעשו משהו שהם לא מרוויחים עליו? זה לא רציני. אז כנראה שזה מה שהיה. בכל אופן, הלייזר סוכל אז, ואז התחיל הסיפור הזה של נורתרופ גרומן והנאוטילוס, שהיה בשנת 2003, ונורתרופ גרומן פיתחו את הנאוטילוס כתור מערכת מדגימה, אבל כמו שצבי שור אמר, זה היה רק מערכת מדגימה, הם היו מוכנים לייצר מערכת הרבה יותר קטנה וקומפקטית ועוצמתית פי שלוש. של 1,000 קילוואט, שזה זה הגול של הלייזר, זה המטרה, לייזר סקייגר, בעוצמה. כן, את הסקייגר. את הסקייגר, כן. והיה ניסוי, היו 48 ניסויים, חלקם נגד טילים כבדים, חלקם נגד פגזי 155 מילימטר, מה שטוב אצל אבל אתה הלייזר. יודע ש... והם כולם הצליחו. מוטי שפר טוען שמבלפים בניסויים. בסדר, הוא טוען, אז שישאל רגע, את איציק זה בן ישראל. לגמרי לא נכון, לגמרי לא נכון. לגמרי לא נכון, הניסויים היו, היו לא מצוינים. דווקא, לא, הוא טוען לא רק הניסויים האלה, גם בארץ, בנושאים אחרים, כמו בכיפת כיפת ברזל, ברזל. הם מבלפים בניסויים, ואז יוצא כאילו זה בסדר. יש לי כמה שאלות למוטי שפר, בין היתר, שהוא אומר שלא ירתו אף טיל שיאב שלוש או טילים כאלה. אז האמריקאים הורידו שש, אז גם האמריקאים שקרנים, והאמריקאים הורידו את זה לא עם טילים ישראלים, אלא טיל שנקרא SM-3, שזה מקביל לחץ 3 שלנו. אז אי אפשר לבוא ולהגיד שכל העולם משקרים, בטח לא האמריקאים, ששם יש ענישה על שקרים. בישראל אתה יכול לשקר כמה שאתה רוצה. כן. אז זהו, אז זה למעשה, הלייזר היה צריך להיות אז, ואז החליטו... למרות שהיה הסכם חתום עם נורטרופ והיה אפשרות לייצר חלק מזה כאן ולספק לנו, ואז היינו בעולם אחר לגמרי. החליטו לא לרדת מהנושא הזה.
אני ידעתי שבסופו של דבר לא תהיה למערכת ברירה, אבל לצערי זה קרה יותר מוקדם מה שחשבתי. למה לא תהיה למערכת ברירה? לא בגלל שהאינטרסים הכלכליים נגד הלייזר פסקו, אלא בגלל שארצות הברית היא המוליכה העולמית בטכנולוגיה צבאית. ואם ארצות הברית מייצרת טיל מסוג מסוים, אתה לא יכול להתנגד לזה, אתה חייב להצטרף, לייצר איזשהו שכפול של העניין הזה. וזה מה שקרה, וזה מה שארצות הברית כרגע, ותודה רבה לסינים, כי אילולא סין זה לא היה קורה. כי גם בארצות הברית האינטרס לייצר טילים ולא לייזר הוא חזק מאוד. וקונגרסמנים, הקונגרסמנים קובעים, לא הנשיא, קונגרסמנים קובעים את מה יעשו עם תקציב הביטחון ומה יהיה הגודל שלו, אבל והם יורדים לפרטי. סין מפתחת, ואני מבין שלא רק ארצות הברית, גם רפאל. לא, לא, אבל זה רפאל לא גם הבעיה מפתחת. שסין, לא הבעיה שסין מפתחת, הבעיה שסין מאיימת. פה קרה תהליך שאתה יכול לראות אותו כרגע, הלכה למעשה במפרץ עם החות'ים, אבל זה דוגמית למה שיש לסין. טילים בליסטיים, וזה אני יכול לדבר על טילים בליסטיים גם עכשיו, אבל אני לא אדבר על זה, טילים בליסטיים בעיקרון הם טילים שפוגעים רק במטרות נייחות. אתה יורד, ובטח לא טילים שאתה יורד אותם מטווחים של מאות קילומטרים. האיראנים לקחו את הטיל שנקרא חליל פארג', טיל פתח 110, צידו אותו במערכת אלקטרו-אופטית, והם אומרים, אנחנו פוגעים באוניות. הנה, תראו, אונייה שעוברת, והחות'ים רוצים, והם אפילו הטביעו אונייה אחת ופגעו בעוד כמה. ארצות הברית תגיד לי, יש עכשיו טכנולוגיה שנחשבת לסודית על טילים מתפצלים שמבייתים את עצמם. כן, הדבר הזה, זה לא סודי, זה כל הטילים הגרעיניים הגדולים בנויים על טילים מתפצלים, שמבייתים את עצמם למטרות שונות. כן, זה, כן, אבל הם אפילו מבייתים את עצמם בלי שאתה קובע מה המטרות. הם חשים במטרה, מה המטרה שמתאימה, והם מגיעים אליה. זה זה התחילו להשתמש בזה, זה הסכנה הבאה, זה מה שנקרא באינטליגנציה מלאכותית, ב-AI. בדיוק. אתה יורה טיל, והטיל מחליט במי הוא יפגע ומתי. זאת אומרת, הוא מחליט כי יש לו את הדרך לדעת מה יותר מסוכן ומה פחות. נכון, יש לו אלגוריתמיקה כזאת. כן, זה הכיוון, וזה כיוון מדאיג. אני אולי אגיע אליו יותר מאוחר, אני אגיע אליו בהרצאה, אם לא בהרצאה זאת בהרצאה. כמה שאני יודע, כבר מייצרים את זה כן, כן. בארצות הברית. מייצרים, האוקראינים הודיעו כבר על זה שיש להם כתב"ם כזה, שהוא, הם מעיפים אותו לכיוון הכוחות הרוסים, והוא כבר יחליט את מי הוא רוצה להרוג. פשוט מאוד. כמובן, לפי תוכנה שמכניסים לו לזיכרון, הרי הזיכרון הוא בגודל של ציפורת. רגע, ואתה יכול ואת להכניס הטיל לשם הזה, ספר תנ״ך שלם. את הטיל הזה הם קיבלו מארצות הברית או ייצרו לבד? לא, האיראנים ייצרו משפחה מאוד מוצלחת של טילים שנקראת פתח 110, שהיא האיום המרכזי על ישראל מכיוון החיזבאללה. ובמסגרת המשפחה הזאת שהשתדרגה כל הזמן, אחד הדגמים, הדגם, אחד הדגמים המתקדמים ביותר, זה הדגם שסיפקו לחות'ים, והדגם הזה פוגע במטרות נאות. זה לא, טיל יבשתי שכדי לפגוע במטרה נאה, הוא צריך להיות טיל מתמרן. זאת אומרת, אתה יורה אותו לכיוון, ואתה מתכנת אותו שאם אתה רואה אונייה מסוימת, אז הוא יפגע בה, וחלק מהטילים גם מצוידים במצלמה ששולחת למפעיל אחור, את התמונה, ואז הוא רואה על המסך ארבע אוניות, והוא אומר, אני רוצה את האונייה הראשונה. זה דופק. עכשיו, האמריקאים מורידים את הטילים האלה, אבל זה לא מפחיד את האמריקאים. מה שמפחיד את האמריקאים, היא דבר שבטח אתה יודע עליו, אולי ידע עליו בדיונים אצלכם, זה הסינים, כי הסינים החליטו עד שנת 27 לכבוש את טיואן. זה יכול להיות, הם מציעים בדרך טובה, כמו בונג קונג, לתת להם מה שהם רוצים, חוץ מענייני חוץ וביטחון ודיקטטורה. אבל אם אתה לא רוצה, אז נלך בכוח. וכל המדינות שם, יפן ודרום קוריאה והפיליפינים ואינדונזיה ווייטנאם, וייטנאם, הווייטנאמים הם היום החברים הכי טובים של האמריקאים. במלחמת וייטנאם, אתה זוכר, הרגו 2 מיליון וייטנאמים. כן. אז המטוס האמריקאים. אבל הם היום החברים הכי טובים. אז הם החליטו, אז הם נגד העניין הזה. עכשיו הסינים, לא, זה לא האיראנים, הסינים אומרים נסות המטוסים שלכם, הן מסוכנות שהן קרובות לחוף. אנחנו נפגע בהן במרחק של 2,000 קילומטר מהחוף. באמצעות טילים מתמרנים הרבה יותר טובים משל האיראנים. ואז מפקד הצי האמריקאי או בכירי הפנטגון אמרו עד כאן.
אנחנו חייבים לייזר שיגן לנו על הדברים האלה, כי הטילים נגד טילים לא יצליחו להתמודד עם הטילים האלה. ואנחנו צריכים לפחות לייזר בתור שכבה נוספת. אנחנו נשלח טיל נגד טילים, אבל אם יבוא מטח, יבוא זה, אנחנו חייבים לייזר חזק על האונייה. ולכן ארצות הברית בשנתיים האחרונות משקיעה יותר ממיליארד דולר בשנה בפיתוח לייזר. ולפי ההסכם שישראל קיבלה עכשיו, ב-17, בהסכם הזה, לפי מה שאני מבין, יותר ממיליארד דולר יעוברו לישראל כדי שאנחנו נפתח את הלייזר שלנו. ככה ארצות הברית לוקטת אותך במלכודת דבש. אבל אתה לא הלייזר תוכל, אתה לא שלנו, תוכל למכור לאף מדינה לייזר בלי אישור של ארצות הברית. אבל הלייזר שלנו הוא לייזר חלש, הוא 100 משהו, לא? נו, זה אחד הדברים שדנו בהם הכי הרבה בישיבות שלנו. אנחנו, האופטימום מבחינת הלייזר זה 1,000 קילו-ואט. תגיד, למה 1,000 ולא 2,000? מכיוון שיש, לא ניכנס לפה לפיזיקה, אבל יש החזרה של הקרן. כן. האלף זה המקסימום. וברור שאלף עדיף, כי יש לו טווח הרבה יותר גדול, ויש לו, וטווח אומר שטח. הלייזר הוא, בניגוד לטיל, הלייזר מיירד 360 מעלות, all around. אז וגם למה 180 רפאל לגובה. הולכים על 100? כי זה אולי יפגע להם בפרנסה. מה אתה, הם אומרים, אנחנו נעשה לייזר שיירד פגזים של מרגמות וכל מיני דברים כאלה, מטווחים קצרים. זה לא רציני. מה שכן הלייזר של רפאל יכול לעשות זה ליירט כטב"מים. אנחנו נמצאים ב... אנחנו כל הזמן מדברים על טילים בליסטיים, אבל האויב שבפתח, אנחנו תוקפים אותנו בכטב"מים עם החיזבאללה כל יום. אין יום שיהיה 3-4 כטב"מים שם, והאיראנים אפילו הגדילו וב-185 ביום אחד. אבל זה רק ההתחלה. אם אתם בודקים את מלחמת רוסיה-אוקראינה, אלפי כטב"מים כבר נורו שם, ישוגרו שם. זלנסקי הכריז בתחילת השנה שהוא רוצה לייצר מיליון כטב"מים בשנה. אני לא יודע אם הוא יוצר מיליון, אבל 100,000 הוא יוצר. למה? שזה הנשק שלו לעצור את הרוסים. זה נשק מדויק, אתה נותן אותו לחייל בודד, אני מדבר לא על כטב"ם כמו הכטב"ם של הים, שתוקפים אותנו שהוא 3.5 מטר אורך ו2.5 מטר רוחב כנפיים, אלא כטב"ם של מטר על מטר כזה, שעולה 3,000 דולר, 4,000 דולר. האוסטרלים מייצרים אחד כזה מעץ בכלל. מעץ. שסוחב 5 קילו חומר נפץ. והוא אומר, אני נותן את זה לחיילים, החיילים רואים שיש איזה שני משאיות רוסיות שמתקדמות בכיוון, אז הם יורים את הכטב"ם, והכטב"ם הזה מפרק אותם. זה כלי מדויק, אתה רק צריך לשים את הצלב ושגר ושכח. הוא כבר ירוץ למטרה. הוא ירוץ למטרה, בייחוד אם הוא מקוון באופטיקה. תגיד לי, אבל אני שמעתי גם וזה, ונגד מטרה כזאת אתה לא תירה טילים. תגיד אתה לי, לא תירה טילים של עשרות אלפי שמעתי... דולרים נגד מטרה של 3,000 דולר שבאה בנחילים. אתה חייב לייזר שיוריד אותה מרחוק ואמצעים אחרים שיורידו אותה מקרוב. שמעתי אבל שחוץ מרפאל גם תעשייה אווירית הולכת על לייזר משהו, לא? או שאני טועה? אני לא חושב, אבל אני לא בטוח 100%. אני לא חושב. אני יודע שהלייזר הוא, את האינטגרטור שלו זה רפאל, ומי שמייצר את המכונה, זה, ואת הכיוונון שלה זה אלביט. כן. טוב, אלביט אז, מאוד דיברנו חזקים. על הלייזר, אבל בואו נחזור לנושא המרכזי שלנו, ובכן, של ההגנה והאש מנגד. האש מנגד לא דיברנו עדיין, כן. אז אוקיי. יש לנו זמן מבחינה זאת? אמרתי לך, עד מחר בבוקר. לא, אבל אני לא אוכל עד מחר בבוקר, אני זה תלוי רוצה את בך, השלוש... תשאל אותי, תשאל אם לך יש זמן. לא, אני, עוד כמה זמן יש לגמור את ה3/4 שעה? מקסימום נעשה בעוד יום. יש לך עוד, אני יודע, 25 דקות. בסדר. תראה, בין היתר את הרעיון הזה של חיל טילים, אני חושב שהעלה אותו ראשון יובל שטייניץ, יכול להיות. והמשיך אותו... אביגדור ליברמן, שאיתו נפגשנו יחד עם פאצ'י, החבר שלנו, המשותף, כמה פעמים. וגם את הרעיון הזה סיכלו, זה מה שהוא טוען, שברגע שהוא פרש, אז שמו את זה במגירה. זה אותו דבר גם טוענים על הלייזר, גם איציק מורדכי אגב, שטוען שהוא אישר את הלייזר, והוא עזב וסיכלו את זה. זה אם אתה שם, לא אם יושב עליהם חזק, חזק, אז אני, הפקידים ידעו לסדר את העניינים, פקידים. כן. עכשיו,
הרעיון של חיל טילים, שגם אושר על ידי הטייסים שהיו בצוות, הוא זמן סגירת מעגל אש. למה אתה צריך חיל טילים? יש לי חיל אוויר נהדר, מה אני צריך בכלל חיל טילים? אני אגב לא קורא לזה חיל טילים, אני קראתי את זה מהרגע הראשון, חיל טילים מדויקים, פגזים מדויקים, ומל"טים מתאבדים, משוטטים מתאבדים. שזה מה שתוקף אותנו היום, מל"טים משוטטים מתאבדים. וטילים כמובן, עכשיו תקפו אותנו גם טילים מדויקים לראשונה מאז סדאם חוסיין. אני רק רוצה להזכיר לך שיש מל"טים לא רק מתאבדים, אלא לא פחות חשוב, ובאופן חשוב, מצלמים. זאת אומרת, אנחנו ברור, מצלמים ברור, מידע. ברור. בנושא הזה חיל אוויר בסדר גמור. בנושא של מל"טים מתאבדים, מה חיל אנחנו אוויר? צריכים... אם אני לא טועה, מי שמטפל בזה זה אמ"ן בנושא כן, הזה. אבל אמ"ן לא משגר אותם, מי שמפעיל אותם זה חיל אוויר. אמ"ן יכול לקבל את הצילומים ואת הדברים ולפענח אותם. אני לא בטוח וגם יש מודיעין חיל אוויר שהוא גם יודע לעשות את זה. טוב, בסדר. הם עובדים ביחד. רגע, ויחידת 91 לא עוסקת בזה? 81. אני לא יודע. כן. מה שאני לא יודע, אני לא יודע. 81 היה יוסי לנגוצקי, יש שם הרבה. נכון. נכון. הוא טוען שהוא זה שבנה את היחידה. אני חושב שהוא צודק. אני חושב שהוא צודק. הוא גם היה קצין קרבי מאוד, הוא היה מפקד של אהוד ברק, אבל זה סיפור אחר. היה מפקד סיירת ירושלים בששת... אבל אחר כך הוא המשיך להיות אחראי למבצעים אחר מיוחדים, כך הוא וזה... היה באמ"ן, כן, אני הוא ראיינתי היה אותו. בימן. ראיינתי איש אותו. רב כישרונות, איש רב כישרונות, אחר כך הוא גילה את הנפט, הוא מדהים. כן. אז זהו, אז עכשיו מה שקורה, ש... למטוסים יש מגרעה אחת בסיסית, וזה שהם צריכים לצאת משדה התעופה או לטוס מאיזה מקום מרוחק שהם נמצאים שם ולהגיע ליעד מסוים, וזה לוקח הרבה מאוד זמן. והטכנולוגיה של ירי טילים על ישראל, או ירי טילים בכלל, אנשים שם מבינים, כולל גם במלחמה באוקראינה, הם מבינים שזמן החשיפה שלהם זה למעשה יחרוץ את גורל החיים שלהם. כן, אם אתה בא ויורד טילים על איזה מטרה ואתה יושב שם לשתות כוס קפה, אז תוך כמה דקות, תוך כמה זה, המשגר טילים יושמד. עכשיו, בלי משגר טילים אי אפשר לשגר טילים. המשגר יותר חשוב מהטיל. זה העניין. אז מה שקורה, שפה התחיל הרעיון של טילים נגד טילים, למה שנקרא סגירת מעגל אש. אם אתה יושב עם מערכת שהיא דומה ל... לטומט, לתותח מתנייע, כן? זה מסע, זה מסעית, במקום שיש אליה תותח, יש אליה טילים. יש לנו משגר כזה טוב, תוצרת ישראל, שנקרא להב. ולאמריקאים יש משגר כזה שהם משתמשים בו הרבה באוקראינה, והוא אחד משני האמצעים שהכי, לדעתי, השפיעו על המלחמה באוקראינה, שנקראת איימרס. האוקראינים הצטיידו בעשרות משגרים ובמאות טילים, ועכשיו יקבלו אלפים, והטילים האלה עושים שמות בצבא הרוסי. כי יש להם טווח של 90 קילומטר, אבל כל מטרה בטווח של 90 קילומטר, גם אם בגודל של מכונית, הם מסוגלים להשמיד. ואי אפשר ליירט אותם. זה למעשה כל הסיפור. אז למעשה, אנחנו רצינו חיל טילים. אני לא יודע למה חיל אוויר מנע או לא מנע, או חיל אוויר טוען שהוא לא מנע. בכל אופן, ואם כבר חיל אוויר עשו את זה, אז חיל אוויר רוצה שזה יהיה תחת הפיקוד שלו. אבל עובדה שלא התקדמנו בתחום הזה. והתחום הזה הוא מאוד חשוב, בייחוד במלחמה מול יריב קרוב, כמו לבנון. זה פחות חשוב ביריב כמו איראן, מכיוון שטילים לטווחים של 1,500 קילומטר, הם טילים מאוד גדולים מאוד ומאוד יקרים. אצלנו, האיראנים משום מה מצליחים לבנות אותם בזול, אז אולי זה אומר משהו לגבי מה ששאלת בהתחלה. כן, האיראנים הטיל הכי משוכלל שלהם עולה $500,000, והוא מגיע לכאן ופוגע בדייקנות. אז, אבל אנחנו, אצלנו זה יקר. והטילים לטווחים קצרים, האמריקאים, בגלל שהם מדינה, היא בילת אוויר, כל הצבא האמריקאי, בתור אסטרטגיה של ארצות הברית, לא נלחם על גבולות ארצות הברית. אין צבא על גבולות ארצות הברית. כל הצבא מפוזר ב-54 מדינות. הם אומרים, אנחנו נעצור את הסינים מטיוואן, מיפן. אנחנו נלחם באיראנים אם יהיה צורך, מהגבולות של איראן, מהמפרציות ומסעודיה. זה הראש האמריקאי. לכן, מה שקורה שנשיא ארצות הברית רוצה
להזיק כוחות למקום מסוים. יש לו צי של 300 מטוסי תובלה שהם דדיקטד, מיועדים רק לעניין הזה. הם נקראים גלקסי, ששמעת עליו, ו-C-17, שהוא אפילו יותר מוצלח מהגלקסי. ואז הם בנו, IMAS, הם בנו מסעית, שאתה יכול להכניס על כל C-17 כדי שלוש מסעיות, עם הטילים שלהם ואפילו עם רזרבה, ואתה מנחית אותם תוך כמה שעות באיזה יעד שאתה רוצה. אז לכן האמריקאים עובדים על בסיס של טילים קטנים, עם ראש נפץ קטן מאוד, ראש הנפץ של ה-IMAS הוא רק 91 קילו. ו-91 קילו זה לא חומר נפץ, חומר נפץ זה רק 23 קילו, כי אתה יודע שאתה שומע על טיל עם ראש נפץ של 500 קילו, יש לו אולי 150 קילו TNT, כל היתר זה שבבים שמתפזרים ורסיסים ודברים כאלה. אז זהו, אז זה, חיל טילים נגד טילים יכול להגיב במהירות, זאת אומרת, אם יש לך, לדוגמה, לוויינים, לא לוויינים, אלא מלטים או מטוסים, או אמצעים של משקפות שמאתרים סכנה, והיא במרחק של 30 קילומטר מהגבול. אתה בלחיצת כפתור, אתה רק לוחץ את הנקודת GPS, בלחיצת כפתור, יעוף לשם טיל, והטיל הזה אפילו לא חייב לפגוע במטרה, מספיק שהוא יתפוצץ 5 מטר מעליה, או 4 מטר מעליה, הרסיסים יגמרו את המטרה לחלוטין, גם את המשגר וגם את הטילים שעליו. אז לא לזמנו זה התעכב העניין הזה, התעשייה האווירית, רפאל, טאס, לא, טאס פיתח אותם, וטאס נרכש על ידי אלביט, עסקה יוצאת מן הכלל של אלביט, בוננזה. אבל הם קנו את טאס, עם כל מה שיש לטאס, והטילים האלה כבר נמכרו, נמכרים בעולם כבר איזה 10 שנים. והסנדלר, ולא רק בנושא הזה, הולך יחף. עכשיו אני מבין שזה, שעסק הזה מתקדם יפה. ה-IMARS, האקסטרה, הטיל הראשון, שיש לו טווח של 150 קילומטר, שלנו, הוא עכשיו נוסע, ככה מספרים, אני לא בטוח שזה נכון, אבל הוא נוסע באיראן, מכיוון שיש טיל שנקרא רמפג'. רמפג', דיברו על זה הרבה בתקשורת בימים האחרונים, שזה למעשה טיל אקסטרה ששמו לו כל מיני שיפורים ויורים אותו מהכנף של המטוס. מה היתרון? שהמטוס אין לו טווח של 150 קילומטר, הוא יכול לטוס 800 קילומטר ולראות אותו על מטרה בטווח של 900 קילומטר. אז חיל טילים צריך. עוד התפתחות שדיברנו עליה אז בדיונים, אני יותר דחפתי בכיוון הזה, זה פגזים מדויקים. אני לא אכנס פה לחישובים, אבל אני רק אגיד לך שהפגזים אחרי 15 קילומטר הם מאוד מאוד לא מדויקים. אתה יכול לראות על גבעה שיש עליה בית קטן, נגיד 10 על 20, 100 פגזים, בית שנמצא במרחק של 25 קילומטר מהקנה, ואני לא בטוח שפגז אחד יפגע בה. זה ארטילריה יורה, כל הזמן אומר, ירינו 3,000 פגזים, ירינו 5,000 פגזים, תשאל אותם גם כמה אנשים הרגתם, מסתבר שהרגו אחד או שתיים. ארטילריה תמיד, מאז מלחמת העולם הראשונה, הייתה כלי סטטיסטי. כי הפגז טס באוויר, והטמפרטורות משנות לו, ודחיסות האוויר מקטינה את הטווח שלו, או מגדילה את הטווח שלו, וזרם אוויר מימין, וזרם אוויר מלמטה, והוא לא פוגע במטרה. פותחו היום בעולם פגזים מדויקים, שהם יותר זולים מטילים מדויקים. אם אתה שמעת על ההסכם שיש בין חברת ריימנטל לחברת אלביט, לייצר טומט 155 מילימטר, שזה הכלי הבסיסי של המלחמה, גם ברוסיה וגם פה, לרוסים יש 152 מילימטר, אבל זה אותו דבר, הם מפתחים פגזים לטווח של 80 קילומטר. זה חלום דבר כזה, כי פגז מדויק כן יפגע במטרה. אז הם מפתחים, כי למעשה העולם הגיע למסקנה שחייבים גם את התחום הזה. אז אנחנו דנו גם בעניין הזה, וכמובן נכנסנו לכל הנושא של הכתב"מים, שזה אולי האמצעי הכי יעיל היום בעולם, מפעילים אותו, הפעילו אותו חזק מאוד באזרבייג'אן, במלחמה של נגורנו קרבאח, של אזרבייג'אן וארמניה. האזרים שחררו את כל השטחים שהם איבדו לארמנים, יש ניצחון מוחץ, הם כבשו את נגורנו קרבאח, הרבה מאוד בזכות הטכנולוגיה שלנו, טכנולוגיה של הטילים. וגם בזכות הטכנולוגיה של הטורקים, שהם מייצרים מלטים כמו
כוכב שלנו, מל"טים שהם יורים טילי אוויר קרקע ומחסלים מטרות. אז הזרים ניצחו, והרוסים, בצר להם, בהתפתחות המלחמה, אתם מכירים את ה... לא פחות ממני, יש אצל אחרים שמכירים יותר ממני, הם ראו, הרוסים שראו שלא הולך להם, אז הם פנו לאיראן, והאיראנים בנו להם, או למעשה פתחו אצלם קווי ייצור, וגם הם מוצאים מאיראן, והם תוקפים את האיראנים, והאיראנים, האוקראינים התעשתו, הם מאוד מוכשרים, האוקראינים, בייחוד בתכנות, התעשתו, וגם הם מייצרים ורוכשים מל"טים, ולמעשה זו מלחמה סטטית כרגע. היא הייתה סטטית, אולי עכשיו היא כבר פחות, אני לא נכנס למלחמה הזאת, אבל נראה לי שאם הסיוע של אמריקאי לא יגיע לאיראן, לאוקראינה בימים הקרובים, אז האוקראינים יחטפו תבוסות קשות מאוד. אתה יודע, המלחמות באזורים האלה של מזרח אירופה, הן מתנהלות, מתחילות בחודש מאי או יוני. הם לא עושים את השגיאה של היטלר שהתחיל את המלחמה מאוחר ולכן הפסיד אותה. אז מתי שהקרקע מתייבשת. אז כרגע האוקראינים היו במצוקה נוראית, אבל אולי הספקה האמריקאית עכשיו תחזיק את המצב. האוקראינים, את כמה שאני יודע, קיבלו סיוע של 60 מיליארד דולר. וזה רק מארצות הברית, מדינות אירופה האחרות יוסיפו עוד כמה עשרות. אז זה, העולם הולך לכיוון הזה של הדיוק, הוא לא הולך, הוא כבר הלך. ואחד הבעיות אצלנו, שאנחנו לא קלטנו את זה, את צמרת צה"ל, וזה לא קלטו את זה בזמן, ולראיה, החמאס, ארגון פרימיטיבי, כן, כאילו פרימיטיבי, ארגון טרור חצי מדינתי, זה לא, זה צבא מאורגן, למרות שאנחנו מגלים יותר ויותר שהם היו מאוד חכמים, בתקיפה שהם תקפו את ה... בשביל החודש, הם באמצעות רחפנים של 600-700 דולר חיסלו את כל המערכות של הרואה היורה. היו מערכות רואה היורה כל חצי קילומטר. ככה כותב, ככה כתבו. אז החמאס חיסל אותם, כי אנחנו לא נערכנו בזמן להתמודד עם העניין הזה. ואפשר היה להתמודד גם בלי לייזר. מה זה הרואה היורה? זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להפעיל אותה בכלל, אלא לא, מפעילים אותה. מה? התצפיות מפעילות אותה. מרחוק. הם רואים על מסך, נגיד הם רואים קבוצה של ארבעה או חמישה טרוריסטים שמתקרבים לגדר, יש לך שם מקלה 0-3, מכוונים עליהם ויורים עליהם, ואז הם לא יגיעו לגדר. זאת אומרת, ויש על כל ה-60 וכמה קילומטרים היו זה 130 כאלה. זאת אומרת, הם יורים, הם מפעילים אותם ממרחק של איזה קילומטר או שניים, ואז הם... מהחמל, כן? מהחמל, ואז הם פה יורים צרורות. כן, אבל החמאס ידע את זה. החמאס ידע, ואז הוא חיסל את כל העמדות האלה בהתקפה ראשונית. כמה היו? 130 עמדות? משהו כזה. זה מה שאני... זה הפרסומים. כן. אני, כל מה שאני אומר זה מפרסומים, ולא שאני מוציא איזה סודות מהחדר. אז זה היה סביר. והחמאס גם דייק, הוא ממש פגע בול בכל העמדות האלה. כן, כן, אתה... יש לי חברים שכל היום משחקים עם המל"טים הקטנים האלה. אתה מל"ט, אתה יושב עם הטלפון הנייד, אתה רואה לאן, בדיוק לאן הוא מגיע, אתה פשוט מנווט אותו. כן. זה לא... הרחפנים האלה של החמאס זה לא הרחפנים הכי משוכללים בעולם, זה הרחפנים הזולים. האוקראינים הולכים להפעיל רחפנים הרבה יותר משוכללים. בין אם זה שהם רואים לבד את המטרה, ובין אם זה שיש להם טווח של 10 קילומטר ו-20 קילומטר, ובין אם זה שיש להם ראש נפץ שהוא לא רימון או פצצה של מרגמה 81, אלא ראש נפץ של 5 קילו, שאתה פוגע שם, ואתה נכנס לבניין דרך המרפסת או דרך החלון. תגיד, זה המל"טים המתקדמים. מה שנוגע לחמאס, מצד אחד הם חיסלו את הרואה היורה, ומצד שני, עם טרקטורים פשוטים הם חיסלו את הגדר. אבל איך, מה חשבו אלה ששמו את הגדר? אני אומר לך שאני לא מבין, אלוף גרשון הכהן, שהוא חבר יקר שלנו, אתה בטח מכיר. בטח. אני אף פעם לא הבנו את הנקודה הזאת. זה קשור עוד פעם רגע, בתפיסה... רגע, גרשון הכהן הוא זה שהיה אחראי על הצבת הגדר? לא, לא, לא. זה ביקורת. כן, אז מה... שנעשה. תראה, מדינת ישראל, אני לא מבין את הגישה של מדינת ישראל,
וכפי שאתה רואה במלחמה בין רוסיה לאוקראינה, הרוסים ברגע שראו שהאוקראינים נכנסים, הקימו קו, הקימו גדר ברוחב של קילומטר. אז אני לא אומר שצריך להקים גדר ברוחב של קילומטר, אבל אנחנו אומרים, גם גרשון ואני, שצריך נפח. נפח. אתה לא יכול להגן על מדינת ישראל, בטח לא על היישובים, עם גדר נגד גנבים. הרי זה היה גדר נגד גנבים. בנו מכשול קרקעי אדיר מתחת לקרקע, ומעל הקרקע יש לך גדר שאתה יכול, אתה יודע מה, כשהיית בן 16 או 17, היית בא עם מספרי פח, היית חותך אותם. זה דבר לא יאומן, הדבר הזה. אז היה צריך, אתה, אז אם אתה רוצה להיות במינימום האפשרי, אתה בונה גדר שגם טנק מרכבה סימן 4, ייקח לו לפחות 4 שעות לחצות אותו. מה אתה עושה? אתה לוקח שטח של 100 מטר רוחב, אתה ממקש אותו בצפיפות, מוקש נגיד ל-10 מטר מרובע, וגם מוקשים נגד טנקים, וגם מוקשים נגד, וגם מטעני גחון. אתה שם על זה מטעני תיל, כמו שהמצרים עשו, בזה, המצרים עשו, עשו מכשול כזה ברפיח של 3 מטר גובה. אחרי הגדר אתה עושה תעלה אנטי-טנקית של 10 מטר רוחב ו5 מטר עומק, ורק אחרי זה אתה שם את כל החיישנים האלקטרוניים. ואז אתה לא תעבור אותה. ברגע שיש פריצה, אתה לא תעבור. חוץ מזה שצריך שכל הגדר תהיה נשלטת באש, וכוחות ירוצו לפרצה וכל הדברים. וזה הסיבה לפי דעתי, שגם מטרידה את יישובי הצפון. איזה גדר יש היום בין יישובי הצפון, 100 קילומטר ואת לבין כל המכפלה? הדברים האלה עשה כוכבי. את השלב האחרון עשה לא. כוכבי. בריק אומר שכל הרמטכ"לים האחרונים, מי יותר מי פחות, עשו את הדברים האלה. זה לא ש... זה היה קו. אני גם לא בא ומאשים את, נגיד, את אהוד ברק, שאומר שצריך צבא קטן וחכם. הוא טעה. אבל אני לא בטוח שהוא עשה, שהוא היה אחראי לדברים האלה. כל רמטכ"ל תרם את חלקו, מי יותר ומי פחות. זו הייתה תפיסת עולם, תדע לך שהראשון, תפיסת עולם שקובעת שלא יהיו יותר מלחמות, אחרת לא היו עושים את תדע זה. לך שהראשון שאמר צבא חתן וחכם היה דן שומרון אחרי יום הכיפורים, וזה נקרא הטורקים הצעירים, ואהוד ברק היה שם זוטר, היה מג"ד בסך הכל, ודן שומרון הוא אמר את זה, אבל לפי דעתי הוא לא... אבל הוא לא עשה, הוא לא יישם את זה. הוא לא רק שהוא לא יישם, הוא לא הבין את המשמעות. הוא לא יישם, הוא אמר, הוא אמר, הרעיון שלו היה צריך צבא חכם, אז הוא הוסיף את המילה קטן. אולי הוא רצה שהוא דיבר על קטן, אני לא יכול להיכנס לראש שלו. אני חושב אגב שהוא היה מפקד נחמד מאוד. אני לא לראש שלו, אולי הוא התכוון שקטן לצמצם את המפקדות. בדיוק. לצמצם את השומנים, כן. רגע, זה מה שעשה משה דיין, נתן פקודה שיפסיקו עם השולחנות מעץ, שכולם יהיה להם שולחנות מברזל, ושהמפקדות יהיו הכי הכי צנועות. זו הפקודה של משה דיין ב-1954 או משהו כזה. אני מציע לחזור לזה. זה לא יאומן הדבר הזה. תראה, אני אגיד לך אחד הדברים, התחלתי להגיד לך על העבודה שעשיתי עם עוד כלכלן אחד. הלכתי ובדקתי ממתי שצהל התחיל להצטמצם, ואמרתי לעצמי, בתור אדם נאיבי, כאילו, אני לא נאיבי, יכול להיות שאין לנו מספיק אנשים, יכול להיות שהחרדים לא מתגייסים, יכול להיות שיש לנו בעיות כלכליות. אז עשיתי בדיקה, ומה הבדיקה הראתה? שהיינו 4.3 מיליון תושבים בשנת 85, אז התחילו, אחרי סוף מלחמת לבנון, התחילו לקצץ. בשנת 2023 אנחנו גדלנו ל-9.8 מיליון, לפי הלשכה לסטטיסטיקה, גדלנו ב-130%. אין מדינה בעולם המערבי שגדלה ככה, כי יש לנו ילודה אדירה ויש לנו עלייה. והירידה שלנו היא לא כל כך גדולה כמו שעושים ממנה. אז זהו. וגם התמותה היא יורדת, כן, עליה. בכל אופן אנחנו גדלנו, אז הסיבה היא לא כוח אדם. אז אמרתי לעצמי, יכול להיות שהסיבה היא כסף, נו, למי יש כסף להחזיק כל כך הרבה טנקים וזה? אז הסתבר שתקציב המדינה בשנת 85 היה 77 מיליארד דולר, לא תקציב המדינה, התוצר הלאומי, שזה הבסיס לאושר כלכלי. התוצר הלאומי היה 77 מיליארד דולר בשנת 85 במחירים של 2023. בדקתי מה קרה ב-2023, לפי הלמ"ס, אנחנו 570, עלינו פי 7.3. התוצר לנפש שלנו היום הוא יותר גדול משל גרמניה, וזה אתה יכול להיכנס לאינטרנט ולראות, יש טבלאות של אנגליה, של צרפת, איטליה וספרד, השארנו אותם כבר מזמן.
אנחנו בתוצר לאומי ברמה של הולנד, דברים כאלה, מדינות, או שוודיה, מדינות ברמה הזו. אז זה לא הייתה בעיה של כסף, זה הייתה בעיה של בחירה. בחירה ברעיון שלא יהיו יותר מלחמות, ולכן לא צריך להשקיע בתחום הזה. לא צריך להשקיע בתחום הזה. לצערי, אותו דבר קרה למשטרת ישראל. זה לא קשור, אבל אם משטרת ישראל הייתה יותר גדולה פי שתיים, כמו שצריך להיות לפי התקן הבינלאומי, בייחוד שמשטרת ישראל עסוקה חצי מהזמן בביטחון ולא במניעת פשעים, אז המצב היה הרבה יותר טוב גם בתחום הזה. כן? טוב, אז אם אתה רוצה, אפשר לסיים פה. אז אני עוצר את ההקלטה, ואני רוצה רגע, חכה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.